ויחל משה את פני אדוני אלוהיו ויאמר למה אדוני יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה למה יאמרו מצרים למור ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים ולחל אותם מעל פני האדמה שוב מחרון אפיך והנחם על הרע לעמך זכור לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם מבח ותדבר עליהם הרבה זרעכם ככוכבי השמיים בכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו ברוך ברוך אתה אדוני, המלך העולם, אשר נתנו, אשר נתנו, חיים ובחיים, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן, לוי העולה ברוך יעמוד בן חמור. יעמוד שמואל בן רחמים הלוי. דק ברוך תהיה. היומר. אדוני אמרכם ברוך הוא, אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם בועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן ויאמר אדוני אל משה פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת והיה נכון לבוקר ועלית בבוקר אל הר סיני וניצבת לי שם על ראש ההר ואיש לא יעלה עמך וגם איש אל ירא בכל ההר גם הצון והבקר אל ירעו אל מול ההר ההוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן בחיינו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד אהרון בן הרצל יונתן שלישי. כבוד ביסון. שלחות אבנים. וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני כאשר ציווה אדוני אותו ויקח בידו שני לוחות אבנים וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד ואמת נוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקה לא ינקה פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים על שלשים
ועל ריבעים. וימהר משה, ויקוד ארצה, וישתחו, ויאמר, אם נעם, מצאתי חן בעיניך, אדוני, ילך נא אדוני בקרבנו, ים כשעורף הוא, וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו, ויאמר, הנה אנוכי כורת ברית נגד כל עמך אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, וראה כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא אשר אני עושה עמך.